אין לי הצגה מתחרה למסור כאן, ולכן בחרתי וגם הצעתי לנילי המנהלת שניהלה את הסיפור. תודה רבה וכל הכבוד. הצעתי לא לדבר על גבורותיה של 107 במלחמת יום כיפור. אולי הסיפור הזה מוכר בחלקו ורובו לכל הנוכחים, ואפשר למצוא אותו בכל מיני פרסומים וספרים, אלא להגשת בצורה קצת יותר אישית ולהגיד לכם את לקחיי מ-107 של אז. ותחשבו, זה מלפני 50 ויותר שנים. אז הדברים היחידים שנשארים בעצם זה לא המטוסים ולא החימושים ואפילו לא צורת הטיסה, אלא לקחים אישיים. אז ניסיתי לרכז את הדבר הזה ואני אתן אותו כאן. אז 107 הייתה בשבילי, כל הנוכחים כאן, פרק חשוב מאוד בחיים. ומבחינתי אישית היא הייתה אולי כיתה ג' בלימוד שהחל בכיתה א', ואני מודה, לא הייתי תלמיד טוב, אני אגיד אחרת. כשהתחלתי הייתי לפקד על טייסות, הייתי תלמיד גרוע. ולשמחתי, כנראה שלמדתי משהו. והנה הדברים שלמדתי, או אני אגיד מאיפה זה התחיל. 29, קיבלתי טייסת קרב ראשונה, זה היה באמצע מלחמת התשה. הכי חמה, זאת טייס 101. שבה גדלתי. המטוסים היו מיראז'ים, השנה הייתה שנת 70. המזרח התיכון להט. אנחנו התעסקנו במיראז'ים בשתי משימות עיקריות. אחת זה קרבות אוויר עם מטוסי אויב. והשנייה היה פה שם תקיפות. לא היו לנו אז שחרור משום נושא. בהמשך גם לצלם. אני קיבלתי את הטייס בדברים הלוהטים האלה, בתקופה הלוהטת הזאת. איזה מין הנחה, זה עניין של אישיות. זאת אומרת, הנה אני יודע לטוס. אני מבין את המטוס, אני מבין את הסביבה, וכל מה שצריך זה להגיד, בואו אחריי והכל יהיה בסדר. וזה לא היה כך. כמו שאמרתי, הייתי תלמיד מתחיל לא טוב. והאמת, באותה תקופה, אני לא יודע אם היום מלמדים משהו בנושא ניהול ופיקוד. יש דבר כזה? יש פה מקום עושים שנה של פיקוד, יחד עם כל המגדים בצה"ל. כן. יש שלושה חודשים איזה ממוקד לפיקוד אחד. טוב מאוד. אני ראיתי דוגמאות אישיות מהמפקדים שצדמו לי. היות ובגיל צעיר מאוד הגעתי, זה היה הגיל שהגיעו אז. ראיתי 3-4 מפקדים, בסך הכל. ואני חוזר, ההתרשמות שלי הייתה, הרצתי אותם, הם ידעו לטוס, הם עימדו אותי לטוס, הם הכירו את המטריה, זה כל מה שצריך. ולא הבנתי לחלוטין את הטייס כגוף אורגני, בעל כמה רכיבים. הפגישה הראשונה שלי עם גף טכני, הייתה למעשה באותה טייסת 101. ואז הרוב פה, האנשים שהיו בגף הטכני פה, ואנשי מנהלה, לקח לי זמן להבין את החשיבות שלהם. האמונה שלי הייתה באותו זמן, שפה יש איזה מנהיגות, אתה רק תבוא, הכל יהיה בסדר. וכמו שאמרתי, המלחמה הייתה מאוד קשה. בחודשים האחרונים, יולי היה, יוני וגם אוגוסט של שנת 70 היו קשות. אולי שמעתם על קרב אוויר נגד הרוסים. אנחנו כל הזמן טסנו והיינו מאוד עייפים. והמטוסים סבלו והחיילים היו בדטקים. ובתהליך הזה אני איבדתי את טייסת 101. זאת אומרת, לא הבנתי מה אנשים מרגישים, לא הבנתי איך להנהיג אותם. למעשה, כשהמלחמה הזאת נגמרה, הייתה לי טייסת, לא אגיד שבורה, אבל היא לא הייתה טייסת שלי. הייתי עוד מוביל רביעייה או מוביל whatever, שיודע לטוס על הפילמיגים, אבל לא יודע איך הוא תנהג כלום. לשמחתי, התחלתי כתלמיד גרוע, אמרתי, תלמיד של מוריי הקודמי. אני הייתי רושם. ואני הבחנתי, ובמחברות שלי, חלק מהם ישנן, חלק עבדו, במחברות שלי רשום שגיאות. פשוט רשמתי שגיאות, אמרתי, וואו, פה טעיתי. במשפט, בשיחה עם ציבור, בהובלת טייסים, טיפול מכונאים, שגיתי ושגיתי ושגיתי ושגיתי. הפסדתי את האיש הזה, והפסדתי את הקבוצה הזאת. ואז הוחלט להקים את טייס 107 פנטום, ומינו אותי. עם המחברות שלי. לעשות זה פה בחצרים, שלא נראתה כמו שהיא נראתה היום, נראית היום. היא נראתה, מי שמכיר, ביר גפגפה. מי שמבין את הביטוי. שני מסלולים, בית ספר, אבק, שיחים, מתגלגלים, תיקון משפחות, באר שבע אחרת. וגם, אני אגיד את זה כי יהיה לזה המשך בסוף דבריי, וגם אי חיבה של חיל האוויר לפרויקט 107. באיזשהו מקום, בבסיס הזרוק, הדוקמה טייסת, שמשום מה לא, חיל האוויר לא היה אז בנוי נפשית לתמוך מי שמתחיל. זה היה הבעיה שלנו. קבוצה קטנה מאוד שהתחילה לבנות טייסת, עוד לא היו מטוסים בהתחלה, הקבוצה הזאת נאבקה על החיים שלה.
כי 107 לא הייתה מובנת מאליה. היא לא הייתה טייס שהולכת להיות טייס טובה, היא הייתה טייס של שאריות. למעשה הדבר הראשון והיחיד שקיבלנו טוב מחיל האוויר היה הפנטום החדש. וגם על זה נלחמו עד הצוואר נגדנו, שאת הפנטום החדש יקבלו הטייסות הטובות ויעבירו לנו את המטוסים הישנים. באיזשהו מקום חיל האוויר הבין את העניין ואנחנו קיבלנו את הפנטום החדש, זה היה המתנה הראשונה. למעשה מי שהקים את 107, נדבר עכשיו על אגף הטכני, זה חצרים בבית ספר טכני 21. משם הגיעו אנשים. מעט מאוד הכירו את המטוס הפנטום. הטייסים לא הכירו את מטוס הפנטום. ולא הטכנאים ולא הקצינים, קצינים בודדים הכירו. ועכשיו אני מדבר על עניין הלימוד. טייס 107, הנה אני מתחיל להסביר את הלימוד. 107, הכוח שלה הייתה שהייתה טייסת לומדת. היא עשתה את כל השגיאות שאפשר, היא רשמה אותה במחברת ותקנה. אני בימים אלה הגשתי עבודת דוקטורט בהיסטוריה. והעבודה הזאת, בגלל הרקע שלי, היא משווה, היא חיל אווירית, בין מלחמת חיל האוויר במלחמת התשה, לבין מלחמתם של האמריקאים בווייטנאם, והיא שואלת, אחרי שווידאתי שהיינו באמת הרבה יותר טובים במובנים מסוימים, יכול להיות שהיינו יותר טובים. במה היינו יותר טובים? טוסים שלהם היו כמו שלנו. היה להם, אני חייב להגיד, אפילו טוסים יותר טובים למשימות מסוימות. האויב היה טועה בדיוק. אותם מיגים, אותה הדחה רוסית, אותו דבר. תאמינו לי, לא יותר טובים אחד מהשני. למה אנחנו היינו יותר טובים מהאמריקאים שיש להם ניסיון אדיר? הם המציאו את המטוס. הסיבה הייתה שהאמריקאים, יום-יום וגיחה-גיחה למדתי אותם. את צי ארצות הברית, היחידה הטובה שלהם, לא למדו מיום ליום כלום. הם חזרו על אותם השגיאות, יש לי גרפים, על שגיאות חוזרות. 107 הייתה טייסת לומדת. היא עשתה את כל השגיאות, אבל היא לא חזרה על רובן, והיא נעשתה יותר טובה מיום ליום. בכל המובנים. בטיסה, בטכנאות, הם מכונים שלא ידעו את הפנטום, יושבים בלילה ולומדים, ואחר כך הם כן ידעו. וזה מה שהביא אותנו למלחמת יום כיפור, כי הרבה יותר טובים ממה שהיינו פעם. אז הנושא הראשון שרציתי להגיד הוא נושא הלימוד. הלימוד הוא מה שעושה את ההבדל. הנושא השני והאחרון שאני הולך להגיד בהרצאה הזאת שלי זה ההבדל בין המנהיגות האישית שאיתה הייתי ב-101 איתכם כרגע לבין ההבנה הקבוצתית שבאיזשהו אופן ירד לי הסימון במהלך 101. פתאום הבנתי שזה לא אני. אני אצטט פסיכולוג חברתי ידוע מאוד שנקרא דניאל קויל, אמריקאי, בחן חברות שונות תעשייתיות וגם קבוצות כדורסל וכדורגל אדם. והוא כותב ביותר מספר אחד שקראתי שלו, ואחרי זה ההדים האלה הגיעו לי למקומות נוספים. הוא אומר, אנחנו בדרך כלל מחפשים כוכבים. המאמן כדורסל מחפש איפה יהיה לו המג'יק ג'ונסון הבא. וזה טעות גמורה. It's not the stars, זה הקבוצה. אם הקבוצה לא מוסרת למג'יק ג'ונסון, הוא לא יכניס כזה. אם אתה מטפח כוכבים, לא תגיע לכלום. אני רוצה להגיד ש-107 לא הייתה טייס של כוכבים. לא מפקד הטייס שלו היה כוכב. ולא אף אחד מאיתנו היה בפני עצמו. אנחנו מפה הפיל הפלות, היה בלתי רגיל. הוא לא היחיד. וזה בגלל שהוא לא היה לבד, וזה בגלל החינוך שהוא קיבל, ובגלל שהוא חושב ולומד, וכן האחרים. אני יכול לתת הרבה דוגמאות ולא אתן, כפי שאמרתי, אני לא חוזר לסיפורי המלחמה ההיא. אבל המיוחד היה שהייתה פה קבוצה. חשבה על המחר, למדה ותקנה מיום ליום, הזהירה ולימדה אחד את השני, ולא חזרה על שגיאות גם ב-21 הימים של המלחמה. לא רק בשנתיים של הקיום הראשונות, אלא גם ב-21 ימים של המלחמה, הטייסת עוד לא חזרה על שגיאות. או מעט מאוד חזרה. אני אגיד עוד דבר אחד שלישי, שעולה לי כרגע בראש ולא תכננתי לארצותו, וזה עניין המטרה. אחרי שאמרתי את הכל, שההישג הוא קבוצתי, ושהשיטה היא ללמוד, כי אנחנו לא יודעים את העתיד, אנחנו לא יודעים מה יהיה. אי אפשר להתכונן בדיוק, צריך ללמוד משגיאות. זה ההבדל. אני אגיד עוד דבר אחרון, וזה המטרה. ופה אולי יש לי מידה מסוימת של חלק שלי בסיפור הזה. וזה תפקידו בעצם של מנהל או מפקד. להגדיר מטרה, להעיר אותה לאנשים באופן ברור, שהם יבינו, ולעמוד על שלו. אם יש לי משהו להתגאות, אז זה בזה, כי זה אני חושב שעשיתי מהמחברות שלי. המטרה לא תמיד היא אותה אחת, אבל אני יודע שבמלחמת יום כיפור, לדוגמה,
מטרות דרה את טבע. לא הייתה להיות גיבורים. אנחנו לא רצים אחרי הישגים אישיים ומאבדים את המטרה. לנצח מלחמה זה לפגוע באויב ולא להיפגע. זה המשפט של יאק, נבו, מגדולי חיל האוויר בהיסטוריה. לפגוע ולא להיפגע. מאב שבע הבינה את זה. היו אחרים שלו. וזה לזכותנו. זהו חברים. תודה רבה. ואני מאחל למאב שבע הזאת. שתהיה עוד יותר טובה. אני רוצה לדבר.